אוקיי, אז זה הטרמינל מרחוק. נתחיל מהמטוס הגבוה. שנייה, אם אני אצליח להיכנס אליו. זה כאילו אנשים, הווילג'רים, זה את הדיילות. זה אתה טייס. זה המטוס השני, כולם אותו דבר בעיקרון. פה גם יש, לא, פה אין את הדיילות, פה יש גם את הטייס, פה יש עוד מטוס. גם עם אנשים בפנים, פה דעת הדיילת, פה דעת הטייס. ועכשיו נעבור למגדל פיקוח. וכאן יש מסעדה קטנה כזאת, סתם שבניתי. בואו נעלה שנייה. זה המגדל פיקוח, ככה הוא כאילו פועל, ככה הוא מחובה. שנייה, פועל. עכשיו נלך לטרמינל. זה הטרמינל. שנייה. זה הטרמינל מבחוץ. עכשיו בואו ניכנס אליו, פה זה הכניסה. פה בכניסה יש את זה שמביאים לכרטיסים, פה אפשר לעלות ויש פה אקווריום יפה קצת. ופה יש חנות מיצים, חנות מיצים. אפשר ללחוץ על הכפתור ויוצא להחמיץ. ופה זה חנות מסכות. פה זה חנות אוכל. ופה יש גם, בניתי דוכן בדיקות קטן. ויש עוד קומה, טרמינל. זה כאילו מוזיאון. זה קומה שנייה עם כלום, סתם אפשר, זה כאילו מרפסת שאפשר להסתכל. זהו בעיקרון. זאת המסעדה. כזאת קטנה כזאת. ופה אפשר, פה יש, אמור להיות פה טבח, לא שמתי אותו. וזה כל הטרמינל. סיימת?